שלום, שמי צחי פורט, מנכ"ל SEO ג'רוזלם. קידום אתרים ממומן הוא למעשה אחת הדרכים לפרסם את עצמך ברשת ולהביא גולשים לאתר. פרסום זה לא נעשה באמצעות באנר או שלטי חוצות, אלא על ידי פרסום הודעות ברשת. ישנן שתי אפשרויות לפרסם בגוגל. האפשרות הראשונה היא לפרסם בתוצאות החיפוש של גוגל. אם אתה למשל בעל חנות פרחים בירושלים, תוכל לבנות מסע פרסום, שכשאדם יחפש בגוגל חנות פרחים בירושלים, יופיע האתר שלך בראש דף התוצאות או בשוליו השמאליים, תחת הכותרת קישורים ממומנים. הקלקה על מודעות אלו תביא את הגולש לאתר שלך. אתה יכול גם לפרסם ברשת התוכן, שפירושו כי הגולש יוכל להיחשף לאתר שלך אפילו כאשר הוא גולש באתרים שונים במרחבי הרשת ונתקל במודעות שלך השתולות שם. גם כאן הקלקה על המודעות והגולש בתוך האתר שלך. עסקים רבים מבינים לאחרונה את הכוח העצום הטמון בפרסום באינטרנט. נתחים גדולים מתקציבי הפרסום המסורתיים שהופנו בעבר לטלוויזיה, לרדיו, לעיתונות ושלטי החוצות, מופנים כיום לטובת יצירת חשיפה ברשת. למה זה קורה? חשוב שתבין מהם היתרונות הגלומים בקידום הממומן של האתר שלך. ראשית, העלות. הפרסום בגוגל זול בהרבה מפרסום במדיות האחרות. והיתרון העצום הוא האפשרות לשלם לגוגל רק אם הגולש יקליק על המודעה ונכנס לאתר שלך. בנוסף, אתה קובע כמה אתה מוכן לשלם ומה התקציב שלך. לכן, הפרסום באינטרנט הוא נהדר לעסקים קטנים ובינוניים שהתקציב הפרסומי שלהם קטן יחסית. הפרסום בגוגל מכוון ישירות לצרכנים הפוטנציאליים שלך. הפרסום שלך יופיע רק לגולשים המחפשים את המוצר שלך. זאת בניגוד לפרסום בטלוויזיה, ברדיו או בעיתונות הפונה לכלל הציבור. כאשר אתה משקיע את משאביך ומפרסם לאוכלוסייה הרלוונטית, אתה נמנע מבזבוז כסף על פרסום וחשיפה לאוכלוסיות מיותרות. כך שאם אתה מפרסם עגלות ילדים בעיתון, אתה משלם כדי שאת המודעה שלך יראו גם קשישים, ילדים, רווקים, רווקות וזוגות עם ילדים בוגרים. פרסום באינטרנט הוא מדיד. קיימות תוכנות הבוחנות את כמות ההקלקות ומועדי התנועה העיקריים. לך כמפרסם קיימת יכולת ללמוד מהן למשל המודעות המייצרות עבור האתר שלך את התנועה הרבה ביותר, אלו מהן הכי אפקטיביות לצורך סגירת עסקאות, באילו שעות, ימים, תקופות בשנה, הכי כדאי לפרסם ועוד סטטיסטיקות מפליאות. תוך כמה זמן רואים את התוצאות? 15 דקות. 15 דקות לאחר השקת הקמפיין תוכל כבר לראות תוצאות של כניסת גולשים לאתר וסטטיסטיקות של רכישות. לא מתאים לך? אתה מחליט שלא משתלם לך? בכל רגע נתון אתה יכול לצאת מהמשחק בלחיצת כפתור ולהפסיק את מסע הפרסום. בקיצור, באינטרנט, כמו באינטרנט, הכל מאוד מיידי ומדיד. אז למה אתה מחכה? פנה ל-SEO ג'רוזלם ואנחנו נעזור לך להצליח.